אחרי כמה שנים, אייכמן, קסטנר, זה כבר קצת נשכח. זה היה באמצע שנות ה-50, ואנחנו מגיעים לסוף שנות ה-50. יום אחד ההודעה הדרמטית של בן גוריון, לכדנו את אייכמן והוא נמצא במדינת ישראל. סנסציה עולמית, ובשביל בן גוריון זה היה ההצגה של חייו. אייכמן ישב בכלא ונחקר על ידי קצין משטרה בשם לס, שהיה במקרה אח של חבר מאוד טוב שלי. ואייכמן, אם אני אעסוק קצת בפסיכולוגיה בגרוש, כפי שאשתי הייתה מזהירה אותי, אני חושב שאייכמן היה אומלל בארגנטינה. הנה הוא היה מושל על גורל של מיליונים. שם הוא יושב באיזה שם קלמנס או משהו, גרמני קטן, פליט בארגנטינה, מתחבא, מסתתר. ואני חושב שהסוכנים הישראלים תפסו אותו והביאו אותו לישראל, הוא הרגיש פתאום שוב חשוב, ואני חושב שהיה די מאושר במשפט הזה, נדמה לי. כל פנים, לס, שהיה כנראה בחור חוקר מאוד מוכשר, אמר לו, שב וכתוב בלשון שלך את הסיפור. ואייכמן הכתיב, או כתב, חוברת כזאת, בעובי כזה, את תולדות חייו ומעשיו. מסמך מרתק, שנתנו לי אותו לקרוא, ואני תמה איפה הוא היום נמצא. זה היה הכל לפני המשפט, אז אחר כך במשפט בעדויות, אז זה כאילו לא היה חשוב מה שהוא כתב. זה היה מסמך מרתק של אדם די קטן, ממשפחה די שכבה נמוכה באוסטריה, שהגיע, די במקרה, הוא הציג את עצמו כמבין, הוא הרי בא פעם לארץ ולא נתנו לו לרדת מהאונייה בחיפה. והיה לו כישרון להציג את עצמו כאילו הוא המבין הגדול בעניינים יהודים. אז ב-SS מינו אותו לראש המחלקה היהודית. הכל במקרה, בסך הכל איש קטן שמיהדות לא ידע שום דבר בכלל. איש קטן שפתאום מצא את עצמו בצומת גורלית כזאת לגבי חיים של כל כך הרבה אנשים.